מסכת בבא בתרא דף קא, אנחנו מתחילים היום בדף קא עמוד ב', שש שורות מלמטה במשנה. אומרת המשנה, המוכר מקום לחברו לעשות לו קבר, וכן הוא מקבל מחברו לעשות לו קבר. הכוונה היא כזאת, אם מכרתי לך מקום, וכדי שנעשה קבר, מה הגודל של הקבר? נראה לכמה מחלוקת במשנה. אותו דבר גם כן, אני מביא פועל וטס, תבנה קבר. מה הגודל של הקבר שהוא צריך לבנות? עכשיו, בזמנם אנחנו יודעים שכל המשפחה הייתה נקברת ביחד במשפחה, כמו שאנחנו אומרים. מה הגודל של הקבר שצריך להיות? אומרת הגמרא, עושה תוכה של מערה 400 עד 6. הכוונה, התוך של המערה 400 רוחב ו-6 אמות עומק. הוא פותח לתוכה 8 כוכים. יש בתוך זה 8 כוכים. כוכים זה הכוונה מקום חורים כאלה, כמו שנראה כאן בגן הסנהדרין. 3 מכאן ו-3 מכאן. הכוונה 3 מזה, 3 מזה. ו-2 מכנגדם. הכוונה היא כזאת, 3 ועוד 3 ועוד 2. כמה זה יוצא? 8. וכוכים. וכוחין אורכן 400, האורך של הכוח זה 400, מסביר הזה הרשב"ם למה, כי הבן אדם סטנדרטי זה בגובה 3 אמות, אז יש לך עוד מה אקסטרה, אבל התוספות חולק עליו ואומר שסתם בן אדם סטנדרטי הוא בגובה 3 זה עד הכתף, תוסיף גם את הראש, ביחד 400 זה קרוב ל-2 מטר פחות או יותר, אז ביחד עם תוספת של הארון זה ממלא את הכל. אומרת הגמרא, ורומן 7, הגובה שלהם זה 7, זאת אומרת בן אדם הוא עובי 2 או 3 פחים, ויש לו עוד 3 פחים ביחד עם הארון והכל, ורוחבן 6, רוחב זה 6 פחים, כדי שיכנס לפי מהארון. כל זה הלימד את הנקמה של המשנה. אומרת המשנה, רבי שמעון אומר, עושה תוכה של מערה 6 אמות על 8 אמות. לא, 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 לא. זה לא כמו שאתה אמרת 4 על 6, זה 6 אמות רוחב ו-8 אמות עומק. הוא פותח את התוכה 13 כוך. 4 מכאן ו-4 מכאן ו-3 מכנגדן. הכוונה היא כזאת, אתה צריך לעשות 13 דברים. אז מה אתה עושה? בצד אחד אתה עושה 4, בצד שני אתה עושה 4, ועוד 3 ממול. כמה זה 4 ועוד 4? 8. עוד 3, כמה זה? 11. צריך 13, נכון? אומרת הגמרא, ואחד מימין הפתח ואחד מן השמאל. אם תסתכל על התמונות למטה, מה זה מימין הפתח? אתה רואה את הפתח ישר, מצד ימין, אתה רואה בפינה, זה הולך ימינה ומצד שמאל. אנחנו נראה לכמה הגמרא מסתפקת בדבר הזה, וזה פי המסקנה של הגמרא. אומרת הגמרא, ועושה חצר על פי המערה 6 על 6, כמלוא המיטה וקובריה. הכוונה, הגמרא חוזרת לתנא קמא של המשנה. כשאתה עושה בחצר, הרי בכל מערה יש בזה או 8 או 13, אבל מערה אחת לא מספיקה, צריך יותר ממערה אחת. אז דבר ראשון, יש חצר, והחצר הזה 6 אמות על 6 אמות, כדי שאתה יכול לשים שם את המיטה וקרוביה, הוא פותח, זה לפי תנא קמא, לתוכה 2 מערות. אחד מכאן ואחד מכאן. תנא קמא אומר, 2 מערות כמו שנראה בתמונה הראשונה, אחד ימין, אחד לשמאל, כל מערה יש 8, אז 8 ו-16 ביחד. אומרת הגמרא, רבן שמעון אומר, 4 ל-4 רוחותיה, אומר רבי שמעון, מה פתאום? לא רק זה שכל מערה צריך, שיהיה 13, אלא צריך שיהיה 4 מערות מכל הכיוונים. אומרת הגמרא, הרמב"ם שמעון גמליאל אומר, הכל לפי הסלע. מסביר הזה הרשב"א, מה זה הכל לפי הסלע? אומרת הגמרא ככה, זה אומר ככה, שאם הסלע הוא קשה, אז אתה יכול לעשות אותו יותר דק, ואז מילא במקום 13, אז אתה יכול לעשות 15. כי אתה עושה, ההבדל בין הסלע לסלע זה לא יעבה אלא דק, ואז אתה יכול להוסיף יותר. אם הסלע הוא רך, אתה צריך להיות גדול, ואז מלא צריך להיות גדול, אז יש אפילו פחות, זה כל העניין. אותו דבר גם כן לגבי הגודל של המערה, גם כן אותו דבר, אם אתה רוצה לעשות אם הסלע הוא קשה, זה שני פירושים ברשב"ם, אם הסלע הוא קשה, אז אתה עושה כמה שיותר, מקומות גברים בתוך המערה, גם הגודל של המערה גם כן אותו דבר. אמרת הגמרא, ענה תראי לאיך שעדי לו. אנחנו אמרנו, אני לפי שיטת רבי שמעון, הוא אומר 4 ל-4, זאת אומרת שיש לנו 13, אז כמה זה? 4 מפה, 4 מפה ועוד 3, ועוד 2. איפה 2 האלה צריכים להיות? אנחנו בהתחלה אמרנו שזה 2 שבסוף, וככה זה המסקנה של הגמרא, אבל איפה 2 האלה צריך להיות? אומרת הגמרא, אי לבראי, הכוונה זה לא 2 שנמצאים בתוך המערת קבורה, אלא זה יוצא החוצה. אנחנו מבינים שזה יוצא החוצה לאיפה? לכיוון החצר. אומרת הגמרא, הכמשתי אלהו, כמידד שלהו. הכוונה היא כזאת, אם אתה רוצה להגיד לי שאתה מכניס אותם כאילו איפה שהפתח, ואז בצד ימין ובצד שמאל אתה מכניס את המנהרות האלה, מוציא אותם החוצה, אז איפה זה הולך? זה הולך לחצר. אם זה הולך לחצר, אז אנשים יושבים על זה, מסביר על זה הרשב"ם. בשלמה כשבן אדם עובר על הקברות מלמעלה, אז הוא לא עומד שם, הוא רק מתקדם, אבל כאן הם נעמדים בשביל ההספדים והכל, נו, אז הוא עומד שם, זה לא מכובד. מה תרצה להגיד לי? אין בעיה, יכולים לעמוד שם ותו. ואת נען חצר הקבר עומד בתוכתו, חצר הקבר עומד בתוכתו, עומד לו מכאן שהתומה לא נמצאת שם. אומרת, אמר רבי סבא רב חנינא דאביל כמין נגר.
הכוונה היא, מה זה כמין אגר? הכוונה, אתה עושה את זה בכניסה, ויש לך חור שאתה עושה כאן חור וכאן חור, הכוונה היא כזאת. כל שאר החורים הם לאורך, וזה שתי חורים שעושים את זה כמין אגר, הכוונה היא שמכניסים את הבן אדם עומד. אומרת הגמרא, שואלת הגמרא, והאמר רבי יוחנן, קבורת חמורים היא זו. אני בדי רבי יוחנן, זה נקרא קבורת חמור. אתה דוחף אותו ככה בעמידה. אומרת הגמרא, לרבי יוחנן דאביד לו בקרן זווית. אני בדי רבי יוחנן, מדובר שהוא עושה את זה בקרן זווית. מה זה נקרא קרן זווית? אז עכשיו, הכוונה היא כזאת, בקרן זווית הכוונה היא, הוא עושה את זה בפינה. לפי הפשט האחרון של הרשי, קרן זווית זה הכוונה שאתה נכנס פנימה עד הסוף, ואתה עושה כאן וכאן. יש לו הווה אמינה להגיד בקרן זווית, שכוונה שעושה את זה ממש בכניסה, ולא בקצה הסופי של זה. אומרת הגמרא, והנגי כרחים להדדי, שואלת הגמרא, הרי הכוחים נוגעים אחד בשני. למה? כי בעצם אם אנחנו מסתכלים על התמונה העליונה של המערה, תמונה מספר 1 שאצלי, או א' אצל הגמרות האחרות, אז יש לנו 4 מפה, 4 מפה, 3 מפה, ועוד 1 פה, 1 פה. עכשיו, אז בעצם זה משמע מכאן, שזה וזה וזה, הפתח זה אותו פתח, אותו גודל. זאת אומרת, הפתחים מתחברים של שלושת האלה שנמצאים בפינות. שואלת הגמרא, ואביא לו בקרן זווית, ואביא לו בקרן זווית, אמר רבשי במעמיק, הכוונה היא כזאת, אם מדובר כאן שהוא מעמיק, מה הכוונה היא? שזה כאן וזה כאן, ואת השלישי אתה עושה את זה יותר עמוק, ואם אתה עושה את זה יותר עמוק, אז הפתחים לא נוגעים אחד בשני. אומר, אתה מדהים לו, אתם, אחי, אם תגיד זה לא ככה, 4 מערות לרבי שמעון, איך אביא לו? והיה כאן נגיד כוחים להדדי, אלא במעמיק, אחנה במעמיק, הכוונה היא כזאת. אני בדי רבי שמעון, זה הולך ככה, יש לנו הרי כל מערה, יש 13, ויש כאן 4. ואנחנו עושים 4 מערות, כאן, כאן, כאן וכאן. אז עכשיו, אם אנחנו עושים כאן מערות, אז מכאן יוצאים לכאן, ומכאן יוצאים לכאן, אז נוגעים אחד בשני. אלא ודאי, כאן אתה עושה יותר עמוק, וכאן אתה עושה יותר גבוה. ולכן הם לא אותו דבר. אותו דבר גם כן כאן, מדובר שמעמיק בתוך המערה מצד עצמה, את הקברים שנמצאים בקצה. אומרת הגמרא, מה ראה, רבו לברד הרבי שעה, אמר, 4 מערות לרבי שמעון, דאביד להו כי חרותה. הכוונה היא כזאת, 4 המערות, של רבי שמעון, איך הוא עושה את זה? אומרת הגמרא, דאביד לו כחרותה. הכוונה היא כזאת שהוא עושה את זה. איך זה הלך? כחרותה. מה זה א'? הוא עושה את זה באלכסון. אומרת, גדילים באלכסון ואינך. אומרת הגמרא, דאביד לו כחרותה. שואלת הגמרא, עכשיו, מה זה חרותה? חרותה זה כמו שאנחנו נראה, בתמונה 3, שמה שהוא מעמיד אותם בצורה שהם הולכים תמיד בסוגרה, כאילו הם הולכים בשיפוע, ואז הם תופסים הרבה פחות מקום. אומרת הגמרא, ועד רבו נברא דרבי שועה, ברותא, מה שרבו נברא דרבי שועה אמר זה ברותא, זה לא נכון. למה? מיכדי כל אמתא בריבוע, אמתא ותחושו באלכסונא. כלומר, כל אמה בריבוע, אז אתה אומר ככה, יש לי אמה על אמה, אבל כשאתה עושה את זה לאלכסון, אז תוסיף לו 2/50. עוד 2/50 מזה. אומרת הגמרא, מכדי כל אמתא בריבוע, אמתא ותר חומשי באלכסונא, כמה אבא לו? 11 וחומשה כוחין. אז כמה יהיה לנו כאן? 11 וחומש כוחין. אומרת הגמרא, כמה אבו? תמניה. הרי כמה אנחנו אמרנו שיש 8 כאלה? אומרת הגמרא, תמניה ב-11 וחומשה איך היא משכחת לו? זאת אומרת, אם אתה צריך גם את החומש, זה יוצא לך 15, זה לא יוצא לך 8. כי כאן אנחנו אמרנו שיש 4, וב-4 יש לך עוד חלל של אמה ביניהם, אז זה יוצא 4, זה יוצא 8. אבל אם אתה עושה את זה באלכסון, אז גם כן מה שיש לך בריבוע, יוצא לך 15. אומרת הגמרא, אלא דרבונה ברי דרב שוב ברות ההיא. אלא מה שאומר רבונה ברי דרב שוב, זה לא נכון. אומרת הגמרא, ואיבא את המקדע אמר רב שישה ברי דרב אידי, בניפול אחר בניו ובניפול. הכוונה היא כזאת. באמת אני יכול לשים את הקצה של המערה, אתה יכול לשים את זה באלכסון. היית רוצה להגיד לי שזה מתחבר ביחד עם שתי המערות האחרות? לא, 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 מדובר בנפלים. מה זה נפלים? הכוונה בחבר'ה שהפילו אותם, אז זה מערה קטנה יותר, שאתה שום שם תינוקות. מערה קטנה שם תינוקות, אז זה לא, הפתחים לא נוגעים אחד בשני. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בגמרא נחלקו, האם בשעה שהעולה לתורה מברך את הברכות צריך לגולל את ספר התורה כדי שעמי הארץ לא יבואו לטעות שהברכות שמברך כתובות בספר התורה והמברך קורא בתוך הכתב או שאין לחוש לזה ורשאי לברך שסיפר התורה פתוח לפניו. לעניין מעשה יש בזה מנהגים חלוקים כדלהלן. הכוונה היא כזאת, אנחנו יודעים שסוגרים את הספר התורה למה שלא יגידו שמה שאתה קורא את הברכות זה כתוב בתורה. אומר לא,
יש בזה מנהגים. השולחן ערוך כתב שבשעת הברכה שקודם הקריאה אין צריך לגלות ספר תורה. ואין לחוש לטעות עמי הארצות, שהכל יודעים שאין הברכות כתובים בספר תורה. חביבי, אתה דואג לעמי הארצות. גם הם יודעים שלא כתוב בספר תורה. אמנם דווקא בברכה הראשונה שקודם קריאה לא חשו לזה משום פתיחת הציבורה. כדי שלאחר שיסיים את הברכה לא יצטרכו כל הציבור להמתין עד שיפתח ספר תורה ויתחיל לקרוא. הכוונה היא לפני שאתה עולה לקרוא, אל תסגור את ספר התורה כדי שלא יתרח של הציבור. אומרת, אולם בברכה האחרונה שלך הקריאה יגלול ספר התורה, זה קודם שברך, לפי שבברכה האחרונה אין משום פתיחת הציבורה, וגם שהרי ממילא צריך לגלול ספר התורה, בין גברה לגברה, ועל כן, עדיף יותר שיגלול כבר קודם את הברכה. הכוונה היא, סוף זה, אין פתיחת הציבור, אחרי תסגור את הספר. דעת האריזה שבשעת ברכות ספר התורה נשאר פתוח ומכסים במפה את כתב התורה, וכן הוא מנהג בני ספרד שנהגו לכסות את זה עם המפה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.